לקראת סגירה חזרנו אחרי מבצע עם כלבי, ענף הבנייה והתשתיות בישראל ניצב בפני מציאות חדשה, ולמרבה הצער גם יקרה יותר. הערכות מדברות על נזקים במיליארדי שקלים, הריסות של עשרות מבנים ופגיעה רחבת היקף באלפי יחידות דיור. בתוך כל האתגר הזה מתגבשת גם מגמה מאוד מעניינת, עלייה בייצור המקומי ומעבר של יותר ויותר חברות, במיוחד ביטחוניות, לשטחי תעשייה ואחסנה בתחומי ישראל. מהם ההשלכות של האירוע הזה על שוק הנדל"ן. על כך נרצה לדבר עם ערן מרקוביץ', מנכ"ל קבוצת שיבולת. אז השאלה הראשונה, לפני שנדבר על העניין הזה של התעשיות הביטחוניות והצורך שלהם לגדול ודרישה לשטחי ייצור יותר גדולים ואחסון כמובן, איפה אנחנו עומדים עכשיו בכל העניין של חידוש, או יותר נכון, הריסה ובנייה של כל אותם מבנים שנפגעו ב-12 ימי הלחימה האלו? אז ערב טוב, אני חושב שיקח עוד זמן עד שנבין בדיוק איפה אנחנו עומדים. אני מעריך שאנחנו נמצאים עכשיו בשלב של להבין את היקף הנזקים, השיפוצים הקלים שהיו צריכים להתבצע כבר מתבצעים, אבל הנזקים המשמעותיים לכל אלפי יחידות הדיור, כמו שאמרת, ייקח עוד זמן עד אני מדבר על בת ים, אני מדבר על תל אביב, אני מדבר על רמת אביב, אני מדבר על ראשון לציון, פתח תקווה, לא חסר מקומות. לא חסר מקומות, זה מאוד רחב, גם מבנים ישנים, גם מבנים חדשים נפגעו, זה תהליכים שלוקח זמן לטפל בהם. סתם אפשר לקחת בתור דוגמה כמה מבנים שאני מכיר באופן אישי שנפגעו, שזה מבנים חדשים, שרק הייצור של המעטפת אלומיניום שלהם יכולה לקחת עכשיו חצי שנה. ואני חייב לדקור פה את שר הכלכלה, שרוצה להטיל היטל היצף על תחום האלומיניום, ואתה בעצמך בא ואומר, חבר'ה, יהיה מחסור פה. צריך לדאוג שיהיה מספיק אלומיניום לשיפוץ כל המבנים שנפגעו. כן, נכון, ההיצף, המס הזה שהוטל על האלומיניום מסין עכשיו, זה באמת הגיע כרעידת אדמה לא ברורה, זה גם הגיע באופן פתאומי. ניסינו להבין למה זה הגיע, למה עכשיו זה הגיע, אני חושב שזה היה משהו כמו לפני חודשיים. אני חייב להגיד, אני באופן אישי בקבוצת שיבולת, היינו בדיוק במהלך של לעשות איזושהי הזמנה גדולה, ובאמת נכנסנו לאיזה חוסר הבנה על מה אנחנו עושים, איך אנחנו מוזמינים, האם לעכב וכו'. ואני בסך הכל חברה אחת מתוך שוק שלם, שאני מניח שהיה בחוסר הבנה. מה שאנחנו מבינים, הניתוח שלנו, ואני עוד לא יודע, זה לא סופי ודאי, זה שהיה מדובר על פריטים יחסית סטנדרטיים של אלומיניום, שהם הטילו עליהם את המס היצף הזה. אני חושב שצריך לתת להם זמן ולהבין, אולי הם גם יחליטו לתקן את המס הזה. שתי שאלות שאני רוצה להבין, אני חושב שגם הצופים שלי ירצו להבין. אחת, בכמה תתייקר עכשיו עלות הבנייה? נוכח המצב הלא פשוט שישראל נמצאת בו, כאשר העובדים הפלסטינאים לא צפויים בכלל לחזור לעבודה. אנחנו יודעים מה קורה החל מה-7 לאוקטובר, ואנחנו יודעים מה קורה עם כוח העבודה מחול. ושתיים, האם אתה רואה שינוי בגישה של הרשות המקומית בעניין תהליך ההיתר? לצערי, אני לא איש בשורות בנושאים האלה. הנושא של מחסור בעובדים בכלל בארץ הוא מה-7 לאוקטובר, היינו כמה חודשים במצור מוחלט. היו הקבלנים שהסתמכו על הפועלים הפלסטינאים, בעצם נשארו די יתומים, היו צריכים להתחיל למצוא מאיפה לגייס עובדים, והקבלנים שהסתמכו על עובדים סינים או אחרים, היה להם קצת יותר קל. המחירים בכל השוק עלו באחוזים רבים, הרבה יותר ממדד תשומות הבנייה לצורך ההשוואה, דרמטית יותר, זאת אומרת, אין פרופורציות. אני חושב שהמדד עלה בשנתיים האלה בסדר גודל של 6%, המחירים עלו ב-20%. זאת אומרת, אין פה קורלציה. בעניין הרשויות. עניין הרשויות, אז זה מאוד תלוי בפרסונה, יש רשויות שאיתם אני לא, אתה רואה אבל שינוי. אתה רואה שינוי בגישה, אתה רואה פתאום מבנים שיש לכם, בניינים שאתם עומדים לסיים אותם, ואומרים לכם, אתה יודעים מה? בואו קחו טופס 4, תראו לי רק שזה, זה או זה, מה שנקרא, מחלק מהתהליך,
הם עוברים איתכם מהר, הם מקצרים תהליכים, הם עושים משהו בעניין הזה עכשיו? יש רצון אצל רובם. יש הבדל גדול מאוד בין מה שמחלקים. בין הרצון לבין השטח. בסוף האנשים שעושים את העבודה בפועל, הם אנשים, הם פקידים, מוכשרים, יודעים את העבודה שלהם, אבל הנחיתו להם איזושהי החלטה, שהיא החלטה פוליטית, היא לא קשורה למציאות בשטח, והם צריכים כביכול להחליט בעצמם איך הם מאשרים טופס 4, בלי שהכבאי מאשר את המבנה לפני כן של כיבוי אש. כמובן שזה לא עובד אחד עם השני. אני רוצה לשאול אותך בהמשך לדברים לפתיח, איך אתה רואה עכשיו את כל הנושא של שוק האחסנה ואזורי תעשייה? כי ברור לכולנו, גם על סמך האייטם הקודם והרעיון הקודם עם רעם, שאנחנו רוצים, וגם נתנאל בטח רואה את זה בחברות הביטחוניות, תעשיות הביטחוניות, הם צריכים יותר שטחי ייצור והם צריכים יותר שטחי אחסנה. איך אתה רואה את השוק הזה בשנה, שנתיים הקרובות? אז זו שאלה מעולה, ואני הקשבתי לכל האייטם הקודם, והיה אין לנו זמן, חצי דקה אני צריך לסיים. חצי דקה, אז אני אגיד. יש עלייה דרמטית, אני מרגיש את זה בחודשים האחרונים, בשנה האחרונה, של ביקושים לשטחי תעשייה ואחסנה. אני מבין שיש מעבר של חברות ישראליות, אם פעם היו מפזרים לכמה ספקים, כולל ספקים סינים וכולי, היום מעבירים כנראה את הייצור ליותר ספקים ישראלים, זה מגדיל את הביקושים לשטחי תעשייה ולוגיסטיקה, אנחנו רואים את הביקוש, מה שנקרא ברגליים, חברות מחפשות יותר שטחים, גם לייצור וגם לאחסנה, חד משמעית. אני רוצה להודות לך, ערן מרקוביץ', מנכ"ל ושותף בקבוצת שיבולת. זהו, עד כאן החלק שלי להיום. תודה שהייתם איתי. אני רוצה להודות לחברי הפאנל שליוו אותי בשעה האחרונה, דוקטור גלי אינגברגר,